לפני כמה שנים נעשה סקר אצל בוגרי ישיבות ההסדר. מהתוצאות מדירות שינה מעיניי. הסקר שאל את בוגרי ישיבות ההסדר, פורסם אצל ראשי הישיבות, כמה בוגרים קובעים עיתים לתורה שנים אחרי הישיבה. חושב שהוא בדק כאלה שהם כבר 10 שנים אחרי הישיבה, לפחות שעה ביום. והתוצאות היו כ-43-44%. 44%, 10 שנים אחרי הישיבה, כל יום יושבים ולומדים לפחות שעה. מדובר כמובן על אנשים העובדים, לא מדובר עכשיו על רמים ואנשי קודש. וזה מדיר שינה מעיניי. כי אני חושב שהמספר היה צריך להיות 99%. אני רוצה שכאן, בבית המדרש שלנו, בעזרת השם זה יהיה 99%. כי כבר דיברנו בשיחת הפתיחה, לימוד תורה זה בעצם התנאי לדבקות בבורא מוחלט. כי לימוד תורה מגדיל את החלק לא כממך שלה, אתה נהיה רוחני יותר, וממילא אתה מדבק בהשם. והשאלה היא למה? איך זה קורה? אדם לומד בישיבה שנים, ואיך קורה המציאות הזו ש10 שנים אחר כך, הוא לא יושב ולומד שעה אחת ביום? אבל התשובה הפשוטה יכולה להיות אילוצים. יש פרנסה, יש ילדים, אבל זו תשובה לא אמיתית. כי האילוצים באים לפי סדר עדיפויות. ואם זה יהיה בעיניו חשוב כמו חמצן, אין אילוצים שאדם לא נושם. אין גם אילוצים שאדם לא אוכל. כמעט כולם אוכלים 3 פעמים ביום. תחשבו כמה זמן אנחנו מוצאים על האוכל. אז אם בעיניו זה היה באותה סדר חשיבות, כמו ננשום, כמו לאכול, אז ממילא הוא היה מוצא לזה את הזמן של שעה ביום. אז מה חסר? הוא היה בישיבות, הוא שמע שיחות, שר שירים, הכל טוב. אז מה לא היה? כשאני ראיתי את הסקר הזה, זו השאלה ששאלתי את עצמי. מה לא היה? או מה אפשר להבחן את הקבוצה שכן עושה והקבוצה שלא עושה? מה אני חושב שהרב דסלר נותן תשובה לדבר? הרב דסלר יש לו קונטרס שלם שנקרא נקודת הבחירה. ובקונטרס הזה הוא מסביר שבעצם הדברים שאתה קונה ונהפכים להיות חלק מהאישיות שלך, חלק מה-DNA שלך, זה דברים שבאים מתוך התמודדות. היה לך קושי? היה לך 2 צדדים? צד שאמר לעשות, צד שאמר לא לעשות? התגברת? עשית? קנית? אז אני אהיה חלק ממך. אבל אם אתה עושה דברים, ואפילו הרבה דברים, אבל אתה עושה אותם בלי התמודדות. כי יש לך חברותה, יש לך מראי מקומות, יש לך רב נחמד, הכל. אבל בעצם זה לא בא מתוך קושי. אז עשית את הדבר. אבל כשזה לא בא מתוך קושי, לא קנית את הדבר. ואז, אם אותם תנאים ימשיכו הלאה בחיים, תמשיך. אם התנאים ישתנו, לא תמשיך. כי זה לא חלק ממך. אז אתה תלוי בתנאים. זה אהבה תלויה בדבר. אם יש שאלות, רבותיי, אפשר לשאול בשיחה. אנחנו רוצים שהדברים יהיו ברורים עד הסוף. ולכן החשיבות, שגם כשאדם קשה לו, הוא יבין שהוא מתמודד, עושה ולומד. היא קריטית. כלומר, בואו ניקח אדם, נמצא 3 סדרים, הכל טוב. 3 תפילות, 3 סדרים. 10 הוא עייף.
אז אם הוא הולך ב-10, הוא בעצם אומר לעצמו, מה כל כך נורא? בוא נסתכל באחוזים, 5%, 10%. אז אני ב-10 עכשיו הולך. עד 10 למדתי, אני אדם טוב. אני יודע הרבה תורה. אבל הוא לא מבין שהחצי שעה הזאת, זו השאלה עכשיו אם הוא יקנה או לא. אם למרות העייפות שלו הוא יישאר, ויכריח את עצמו להישאר, וילמד, ויבין, בחצי שעה הזו היא יותר חשובה מהשעות הקודמות. זה מה שאומר הרב דסלר. ולכן הוא קורא לזה נקודת הבחירה. דווקא במקומות שאתה בוחר, כי קשה לך. שם אתה קונה את הדברים. הייתי אומר ש-50%, א', יש דבר נפלא בישיבה. באמת, עושה לי הרבה שמחה. כמעט שאין לנו שבת, שאין חיילים שבאים לכאן. כמעט כל שבת יש חיילים שבמקום להיות בבית, מחליטים לבוא לישיבה. פשוט דבר נפלא. ואני פוגש את כל החיילים האלה אחרי ארוחת צהריים אצלי בבית, ואני אומר להם, מה למדתם על עצמכם בצבא? כמעט 50, לפחות 50%, אם לא יותר, מדברים על הנקודה הזאת. שבצבא יש קשיים, והם מתמודדים עם הקשיים, והם פתאום מרגישים שכוחות שלא הרגישו שקיימים, ומתמודדים עם הקושי, פתאום הם קונים את הכוחות האלו, ואז הם יוכלו עם הכוחות האלו בעזרת השם כל החיים. כלומר שיש ערך לקושי. הרי השם יכל לברוא לנו עולם בלי שום קושי. לעולם לא נהיה יפים, לעולם לא נצטרך קפה, שום דבר. יכל לברוא מה שהוא רוצה. אז הוא יכל לברוא עולם בלי קושי. אבל הוא רוצה את הקושי. כי הקושי יוצר התמודדות. וניצחון על ההתמודדות זה קניין. וכשיש קניין זה נשאר לחיים. כשאין קניין זה לא נשאר לחיים. אז גם ה-50% שלא קובע איתי 10 שנים אחר כך ישב ולמד. אבל הוא לא עשה את הדברים כשהייתה לו התמודדות. הוא עשה את הדברים כשהיה קל. לכן אחד הדברים שאני רוצה להמליץ, בעיקר בחודש אלול שצריך לקבל קבלות, שכל אחד יקבל איזושהי קבלה שהישיבה לא דורשת. ושרק הוא ידע מזה, לא צריך אף אחד אחר ידע מזה. אבל איזושהי קבלה מסוימת שהוא מתמודד איתה, שהיא לא קלה לו, ושהוא לא נמצא בסדר היום של הישיבה, והוא עובד על עצמו, עושה את זה וכו'. זה יכול להיות במידות, זה יכול להיות בחסד, זה יכול להיות בלימוד תורה, בעבודת השם, אבל שייקח קבלה. אומר הרב דסלר, עוד פעם אני אומר רבותיי, אני חשוב לי, אנחנו מדברים על כל שיחה כזאת, זה בעצם יסוד בעבודת השם. אנחנו נגיע לפרשה, אבל העיקר הוא לא שיעור פרשני. העיקר הוא היסוד בעבודת השם דרך הפרשה. אז תכף נגיע לפרשה. אומר הרב דסלר, כל אדם יש לו בחירה, אני רוצה להחליף את המילה בחירה במילה התמודדות, בנקודת פגישת האמת שלו עם האמת המדומה. תולדת השקר. אני מבקש להסביר. אדם יש לו התמודדות. אני עייף, 22:00, להישאר בבית מדרש עד 22:30 או ללכת. יש לו עכשיו שני כוחות. יש כוח האמת, שאומר תלמוד תורה כנגד כולם, פה אתה קונה את זה, פה זה ההתמודדות שלך, פה תצליח, ויש את הכוח השני שאומר, אתה עייף, אתה כבר עשית את כל היום, אז מה זה נפקא מינה עוד חצי שעה? והכוח הזה הוא אמת מדומה. הוא לא אמת אמיתית. אבל הוא לא בא בשם השקר. הוא בא בשם אידיאולוגיה. אידיאולוגיה. אתה צריך לצבור כוחות למחר, אתה צריך להיות נורמלי, אל תהיה לא נורמלי, אל תהיה בן אדם לחוץ. אז הוא בא בשם אידיאולוגיה, ויש לך אידיאולוגיה מול אידיאולוגיה. אידיאולוגיה שתלמוד תורה כנגד כולם, מול תהיה נורמלי, דבר עם חברים וכולי. ועכשיו, אבל זה אמת מדומה. עכשיו, אני מקווה שהכל ברור. אני לא נגד לדבר עם חברים. אני מדבר עכשיו לדבר עם חברים ב-10. לא דיברת לדבר עם חברים ב-10:30.
גם את זה צריך. אבל אני מדבר עכשיו על חשבון הלימוד. לא כשאדם מדבר, אדם צריך להיות נורמלי. אבל אני מדבר עכשיו נורמלי שהוא באמת לא זקוק לזה. לכן זה אמת מדומה. הוא באמת יהיה נורמלי מאוד, גם אם הוא יישאר עד 10:30, הכל טוב. לכן זה אמת מדומה וזה לא אמת אמיתית. שם ההתמודדות. ושם אם הוא מצליח וקונה, זה נשאר. אבל רוב מעשיו הם במקום שאין האמת והשקר נפגשים שם כלל. אף פעם לא היה לי יצר הרע לקחת את האוטו בשבת ולנסוע ולראות איך אנשים אוכלים ג'ונט. לעשות איזה סיבוב בנוף הילום. אז ממילא זה מעשה ששמרתי שבת בלי התמודדות. אני לא קניתי. חשוב מאוד שעשיתי את זה. זה רצון השם. אבל לא בזה קניתי את ערך השבת. חונכתי כך, ראיתי בבית, וזה חשוב, תכף נדבר על חינוך הבית, עד כמה זה חשוב. אבל הקנייה היא בהתמודדות. הרבה נכשלים תמיד בלשון הרע, מפני שהורגלו בה. אבל לא ידעתם כלל לאותם אנשים להציע להם מחשבת חילול שבת, ביטול תפילה, ציצית, תפילין. כי בשבת בציצית נתחנכו והורגלו ככך. אז יש דברים שאני עושה אוטומטית טוב והם חשובים. יש דברים שאני מתמודד ויש דברים שאני עושה אוטומטית רע, או כי אני לא בדרגה או כי אני לא יודע וכו'. דרגה זה לא סיבה, אבל אני לא יודע. דרגה זה רק טוב לדברי חסידות, אבל אין דבר כזה אני לא בדרגה לקיים מצווה דאורייתא או מצווה דרבנה. אין דבר כזה. אף אחד לא יכול להגיד, אני לא בדרגה להיות שומר נגיעה. לא קיים עושה כזה. אז יש אוטומטית טוב, התמודדות, ואוטומטית רע. שלוש שלבים. השלב הזה הוא הכי קריטי. השלב של ההתמודדות. אם תתמודד 50 פעם ותנצח, זה יהפך להיות אוטומטית טוב, ההתמודדות תעבור למקום הבא. אם 50 פעם תיכשל, ההתמודדות תרד למטה. לכן היא כל הזמן תלויה בך. וזה נקרא מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. וזה מה שאומר הרב דסלר. אמנם נקודה זו של הבחירה היא לא עומדת תמיד על מצב אחד. כי בבחירות הטובות האדם עולה למעלה. היינו שם מקומות שהיו לפני כן, כן? שהיו מערכת המלחמה מקודם, נכנסים כעת לאוטומטית יצירה טוב. וממילא הוא עולה מדרגה, ואותו דבר להפך, הבחירות הרעות מגרשות, וממילא עכשיו זה נהפך להיות אוטומטית רע. התפקיד שלנו בישיבה, להגדיל, להביא את נקודת הבחירה הרבה יותר למעלה. ככל שהיא תהיה יותר למעלה, ויהיה לנו אוטומטי טוב הרבה יותר, אנחנו נהיה אנשים הרבה יותר טובים. אדם שנקודת הבחירה שלו זה חס ושלום, עבודה זרה, גילוי עריות, הוא נמצא הכי למטה. אדם שעבודת הבחירה שלו זה ללכת למקווה כל יום, הוא נמצא הכי למעלה. מידות חסידות, והתפקיד שלנו, על ידי שאני קונה את ההתמודדות, בוא פעם קונה את ההתמודדות, בוא פעם קונה את ההתמודדות, אני לאט לאט מעלה את נקודת הבחירה. כשנולד הבן שלי, הראשון, כולם שמחו, נכד ראשון לצד של אשתי, שמחה גדולה מאוד, ואני התחלתי לחשוב, אתה הולך להיות אבא, יש לך מצוות חינוך, מה היא אומרת? מה זה לחנך? לחנך זה להגיד, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. מה זה לחנך? אמרתי, עד שהוא מגיע הביתה, מהבית חולים, אתה נותן תשובה לדבר הזה. אתה אבא, יש לך אחריות. מצווה שבחיים לא עשית, פתאום עכשיו אתה צריך לעשות אותה. מה זה אומר? אומר הרב דסלר, דבר מדהים. מדהים. אומר הרב דסלר, אתה יודע מה זה מצוות חינוך? זה בכלל לא להגיד לילד.
הפוך, אם אתה תגיד יותר מדי הוא ימרוד. זה לא לתת פקודות. מצוות חינוך זה ליצור את נקודת הבחירה שלך ולאשתך הכי גבוהה שיש, ליצור אווירה בבית שלא מדברים לשון הרע, שיש כיבוד הורים, שהוא רואה את האבא יושב ולומד, והוא אוטומטית מהבית חולים נכנס לתוך האווירה הזאת, ואתה מקנה לו כבר מהיום הראשון את נקודת הבחירה שלו במקום הזה. במקום איפה שאתה ואשתך נמצאים, בבית. ומשם הוא מתחיל. זה חינוך. ומשם הוא עוד יורד או עוד עלה. אבל ליצור את האווירה שממנה מתחילה נקודת החינוך של הבן. זה החובה עליך, זה מה שאתה צריך לעשות. וזה מה שכתוב בפסוק, הוא אומר, החיים והמוות נתתי לפניכם. פירוש מיזוג המידות, חינוך, סביבה. הם קובעים את נקודת הבחירה של הילד. וזה החובה שלך. וזה מה שאתה צריך לעשות. ליצור כל הזמן סביבה תומכת לילד שהוא ייכנס לנקודת הבחירה שלו. ואנחנו צריכים להתמודד. והישיבה היא מקום שאני צריך להכניס את עצמי להתמודדות, להצליח בעבודת השם, בלימוד תורה, במידות, מתמודד, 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 קונה, ואז אני אשאר לחיים. ואז אני אהיה מאותם 50% שעוד 10 שנים גם כן אני אקבע איתים לתורה. אבל אם אני עושה את הדברים כרובוט, בלי שהתמודדתי, בלי קושי, זה לא יהיה. האם יש שאלות על הנקודה הזו לפני שנגרש לפרשה? כן, גילד. הקושי יכול להיות לפעמים קשה מדי. מה? לפעמים בן אדם, לרוב שהוא יציב לעצמו התמודדויות, הוא יכול ליפול, לסבר מההתמודדות הזאת. צריך להיות במינון הנכון את הקושי הזה. אם זה קושי שאתה לא יכול לעמוד בו, אז זה בעצם לא נקודת התמודדות. נקודת התמודדות, ההגדרה היא שיש שני, יש אמת ואמת מדומה, ואתה יכול לזרום עם האמת. תשים לך עכשיו נקודת התמודדות, תוך יום לגמור שס, זה לא נקודת התמודדות, זה לא אמת. הדרישה שתוך יום תגמור שס היא לא אמיתית, אז ממילא זה לא אמת. בהגדרה של האמת זה שאתה יכול להגיע לזה. אז כשאנחנו אומרים שההתמודדות זה בין אמת לאמת מדומה, בהגדרה של האמת זה שאתה יכול להגיע לזה. יש פעמים, אני שואל איך הבן אדם יודע מתי זה קושי שיקנה אותו ומתי זה קושי ש... נראה לי שפה לא סגור באיזשהו מקום, אז יש רעש. בקצה? אני רק צריך להשתדל את זה. תהיה כנה עם עצמך. ולישרי לב, תהיה ישר. אני מסוגל בזה רק זה קשה או שאני לא מסוגל? אם אני מסוגל אבל זה קשה, תעשה. לא מסוגל, אל תעשה. ורק אתה יכול לענות על עצמך. אף אחד אחר לא יכול. אתה תגיד לעצמך אם זה מסוגל וקשה או שזה לא מסוגל. תראו עד כמה נושא החינוך הוא חשוב. אתם נמצאים פה לא רק בשבילכם. אתם נמצאים פה עכשיו בישיבה בשביל הילדים שלכם. בשביל הנכדים שלכם. אני יכול להגיד עליי בחיים שלי. לא הייתי פה בישיבה, אני משוכנע שילדיי היו מקבלים חינוך אחר לגמרי. תראו בבקשה, הראה לי את זה הרב מימון, אני מודה לו. תראו את הגמרא בברכות למד בית עמוד א', הוא הראה לי את העניה. עם ישראל חוטא בחטא העגל. משה רבינו רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד את עם ישראל, וממשה לעשות זרע חדש, עם חדש. אומר לו משה רבינו, אומרת הגמרא בברכות למדבט עמוד א', ריבונו של עולם,
ומה הכיסא של שלוש רגלים, רגליים, אינו יכול לעמוד לפניך בשעת כעסך? כיסא של רגל אחת על אחת כמה וכמה. בני ישראל היו להם שלוש מחנכים, שלוש אבות, אברהם, יצחק ויעקב. ובכל אופן הם חטאו. אז הזרע שלי, שיבוא רק ממני, כי אתה משמיד את כל הקודם, יהיה לו רק מחנך אחד. הוא בטוח יחטא יותר. אז איך אתה רוצה לעשות דבר כזה? פה עם שלוש זה לא יצליח. שם זה יצליח עם אחד? מה יהיה עוד 100 שנה? כל פעם יעשו את העגל, יותר חמור. כך אומר משה רבנו לבורא עולם. אומר הרב קוק בעין היה. יום שישי היה יום הזיכרון שלו, אני רוצה בכוונה לקרוא קטע. יסוד זכות אבות השמור לבנים הוא מפני שהאבות מטביעים מידותיהם הטובות בטבע לב בניהם. אם אתה קנית משהו, אוטומטית זה חודר לבן שלך. שימו לב מה כתוב פה. כל מי שפה בישיבה יקנה מידות, אוטומטית הוא מעביר לבן. כל מי שפה בישיבה יקנה אהבת תורה, עמל התורה, קניין התורה, אוטומטית הוא מעביר את זה לבן. ואפילו שרו בפועל הבנים מדרך הישרה, מכל מקום כשיהיה כוח טוב של האבות גדול מאוד, פועל כוח ירושת אבות לעולם אי אפשר שיהיה כל בנים כל כך גדול, עד שלא יהיה אפשר שירפאו ממושבותיהם. כלומר, יכול שהם חטאו, אבל עדיין הטוב נמצא בפנים. וכשהם יחזרו בתשובה, הטוב הזה יצא החוצה. וזה מה שמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, בני ישראל קיבלו מאברהם, יצחק ויעקב, הם היו אבא שלהם. אז הם קיבלו מהם את מידת החסד, מידת האמת, מידת הגבורה. יש להם את זה. אז אמנם הם טעו. הם חשבו שמשה רבינו מת, והם רצו קשר עם השם, כמו שהכוזרי מסביר. והם טעו. אבל זה לא פגע בפנימיות. אני אהיה רק אחד. אז הפנימיות תהיה פחות. אז ככל שאתם תקנו דברים בישיבה, בעמל התורה, במידות, אתם אוטומטית מעבירים את זה לבן שלכם על ידי האווירה, על ידי הדוגמה האישית, על ידי האווירה בבית. אתם אוטומטית מעבירים את זה לבן שלכם. אוטומטית. מעבירים את זה לבן. אז אתם פה כדי שהבנים שלכם לא יהיו מבולבלים, כי בדור שלנו קל להיות מבולבל. אז כן, להתמודד עם קושי, לא לעזוב ב10. הלכתי לישון אתמול 4 בבוקר, פתאום העירים אותי 7:20 תפילה. ישנתי בסך הכל 3 שעות. עשיתי תיקון חצות, תיקון נאה, תיקון רחל, הכל. אבל הקדוש ברוך הוא מחכה, יקום כארי. אין, אני מתמודד ואני 7:30 על השנייה פה. ואז אני קניתי את מעלת התפילה. לא לעשות הקלות לעצמי. איפה זה נמצא בפרשה שלנו? בהרבה מאוד מקומות. אבל בואו נתחיל. כי תצא למלחמה על אויביך, אומר הזוהר, האויב זה ההתמודדות. כי תצא למלחמה על אויביך, תתמודד. רב שמחה בוינים אומר משהו, קשה לי להגיד אותו בימים האלה, ממש בבכי. הוא אומר, כשאין מלחמה, אז זה פשט התורה. כן מלחמה. אז הפשט הוא זה. היא לא מדברת בכלל על אויב חמאס. כן מלחמה. היא מדברת על יצר הרע. כשיש מלחמה, אז זה רק רמז. זה לא הפשט. אז לצערנו עכשיו זה רמז ולא הפשט. אבל אדם צריך להרגיש כמו בחייל, בדיוק כמו בצבא.
כמו שהחבר'ה מדברים בצבא, שפתאום הם מרגישים שיש להם כוחות כי דורשים מהם. ופתאום הכוחות שלהם יוצאים החוצה. אני לא אשכח את זה כל חיי. היה בוגר הישיבה, אביחי פלד, הוא היה חזן ביום כיפור בחרמון, מטעם הרבנות, הוא החליף מישהו אם אני לא טועה, הוא היה אחר כך בשבי חודשים. קטוע יד, איסורים גדולים מאוד. שנים אחר כך הזמנתי אותו לבית חם, אצלי את תלמידיי, שאלו אותו את כל הפרטים הכי קטנים, כל יום מה היה וכולי וכולי. אני בסוף אמרתי לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת. מה נשאר לך מזה להיום? היום אתה נמצא כל כך הרבה שנים אחרי, איך החיים שלך היום נראים אחרת מאשר אם לא היית בשבי? הוא אמר לי תשובה שהולכת איתי כל החיים. הוא אמר, תראה, אם היום מספרים לי לפני השבי על כל החקירות שאני אעבור והעינויים שאני אעבור, הייתי אומר, אני לא עומד בזה. אין עם מי לדבר. פתאום גיליתי שיש לי כוחות אדירים. אז עכשיו כל מה שקשה לי, אני אומר, אביחי, יש לך את הכוחות. זה כי תצא למלחמה על איביך. למה צריך להרגיש כל הזמן שהוא במלחמה? וכמו שדיברנו פעם שעברה בשבת, חייל, מתי הוא מנצח? כשהוא ממוקד מטרה והוא יודע שהוא יצליח. מספרים על מוקדון. אלכסנדר מוקדון. 3 שנים הוא חזר וכבש מדינות. פגש את אריסטו. אריסטו אומר לו, כל הכבוד לך, צריך לעשות לך מסיבה, ניצחת, הכל טוב. אבל תדע לך, זו המלחמה הקטנה. בוא נראה אותך במלחמה הגדולה. שולם עליכם. זה מה שאומרים למצבי שמנצח. אומר לו אלכסנדרוס מוקדון, מה המלחמה הגדולה? אומר לו, מלחמת היצר. זה הרבה יותר קשה. אבל זו המלחמה האמיתית. ושם אם אתה כובש, אתה מצליח. זה נתנו השם אלוקיך בידיך. אם אתה רק תפתח, אתה רק תרצה, הקדוש פיתחו לי פתח כפתחו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. אם אתה רק תרצה, אז הקדוש ברוך הוא כבר נתנו בידיך, הוא כבר יגמור את המלאכה, לא אתה. וראית בשביה אשת יפת תואר, כתוב בחסידות הכוונה לנשמה שלך. שעד עכשיו, בגלל התאוות, היא הייתה סגורה. פתאום עכשיו, כשקנית משהו, היא נפתחת. החלק אלוקה ממעל גדל. זה ראית בשביה אשת יפת תואר, זה הנשמה. מי בפרשה שלנו לא מתמודד? מי בפרשה שלנו מנותק לגמרי? בן סורר ומורה. בן סורר ומורה מנותק לחלוטין. שום רצון להתקדמות, שום רצון לקשר עם השם, רק תאוות, תאוות, תאוות. אז נידון השם סופו והורגים אותו. שואל המהר"ל, אבל בישמעאל זה לא כך. בישמעאל, שבגלל זה היום אנחנו נלחמים עם החמאס. הקדוש ברוך הוא עושה לו נס. באים המלאכים ואומרים, בניך הולכים להשחית. אז למה פה אתה לא אומר נידון השם סופו, ואל תעשה לו נס, הוא ימות בצמא. אומר הרב קוטלר, אתה יודע למה? כי נידון השם סופו זה לא הכוונה שבסוף הוא ימות, הוא יעשה רע, אז בוא נהרוג אותו כעת. אלא שהסוף כבר נמצא כעת בתוכו. בגלל שהוא מנותק לגמרי, אז בעצם כוח הרציחה כבר נמצא בתוכו. הוא לא רצח בפועל. אבל הכל נמצא בתוכו, כי אין שום רצון להתקדמות, אין שום רצון להיבנות, אין שום רצון לכלום. ישמעאל זה לא כך. הוא מתפלל אל השם, בצמא שלו. מתפלל אל השם.
אז עכשיו הוא עכשיו מחובר, אז אני לא עושה חשבונות של העתיד. אבל בן צורר ומורה לא מחובר לחלוטין. לא מחובר כלל. לכן שם זה שולה. אז יש ברבותיי בפרשה שלנו יסוד עצום. שימו לב, אומר השם משמואל, מה שנאמר כאן כי תצא, ויש פרשה נוספת וכי תבואו מלחמה בארצכם, שם וערותם בחצוצרות. כלומר, יש מצב שאתה תוקף את יצר הרע, ויש מצב שאתה לא, אתה נרדמת בשמירה, ויצר הרע בא אליך. שם זה הרבה יותר קשה. שם צריך חצוצרות כדי לנצח. שם אתה צריך לגייס הרבה יותר כוחות ממך. שימו לב, בזה אני גומר. יש בפרשה שלנו את מצוות השבת אבידה. שום מדינה בעולם אין בחוקה שלה את המצווה שאם אתה לא משיב אבידה אתה לא בסדר, שמים אותך בבית סוהר. יש לא תגזול. אבל אין שום חוקה, כולל לא החוקה הישראלית, שיש לך חובה להשיב אבידה. זה רק בתורה, אבל לא בשום חוקה אחרת. בכל חוקה אחרת, ישראלית, אמריקאית, בריטית, קנדית, מה שאתה רוצה, אתה מוצא עבדה, אתה יכול לקחת. כי זה כבר לא שלו. הוא כבר לא בסדר אפילו היה, שהוא איבד אותה. הוא היה נזהר עד הסוף, אולי מה לעבד. אז זה בעיה שלו. רק בתורה זה בעיה שלך, ולא שלו. אז חלק רוצים להגיד בעלי המוסר, שהפשט הוא, זה בדיוק התורה. אנחנו כואבים את הכאב של השני. אז השני איבד עבדה, הוא בצער. אז הצער שלו זה הצער שלך. רב אריה לוין, הרגל של אשתי כואבת לנו. אבל רב נחמן מברסלב ורב נתן הולכים בכיוון אחר לגמרי. הם אומרים, אתה יודע למה התורה אמרה מצוות השבת עבדה? כי היא רוצה שתתמודד ותשבור את אהבת הממון. באמת חוקתית, משפטית, אתה יכול לקחת את האבידה. אתה לא תחשב גזלן, כי זה בעיה שלו, הוא איבד אותה, זה כבר לא שלו, אתה יכול בעצם לקחת. אבל שם יהיה לך עכשיו את שני הכוחות. הכוח שיגיד, תהיה עורך דין, משפטי, משפטי זה, שלו, זה כבר לא שלו, כך. אתה יכול עכשיו, יש לך יעלום, תבוא הביתה, תן את זה לאשתך, איזה יופי. יחבר ביניכם. ויש את הכוח המוסרי. והכוח המוסרי אומר, אבל הוא בצער. אז איך אני יכול לקחת דבר שהוא באמת לא שלי? ואתה נמצא בהתמודדות. והתורה אומרת, תנצח! אתה בהתמודדות, תנצח! ברגע הזה, שברת את אהבת הממון. אתה מבין שממון זה לא העיקר בחיים. כסף זה לא העיקר בחיים. מוסר יותר חשוב מכסף. ובשביל זה התורה ציוותה את מצוות השבת אבידה. בשביל זה היא ציוותה את זה. כדי שאתה תתמודד ותצליח. ותקנה את זה שאתה לא נמצא בעולם בשביל כסף. כן, כסף זה חשוב. אי אפשר בלי כסף. אבל כסף זה אמצעי ולא מטרה. ובשביל זה אתה פה. בשביל זה יש את המצווה הזו של השבת אבידה, לשבור את אהבת הממון של האדם. יהי רצון שנצליח כל חיינו להתמודד, ללכת לקושי, לנצח בקושי, בקושי, ואז אני קונה את זה, בלימוד תורה. כשאני מדבר על קושי בלימוד תורה, זה קושי בזמנים, זה קושי בעייפות, זה גם קושי בהבנה. פתאום יש לי איזה רשבה מאוד מאוד קשה. אני יכול לשבור את הראש שעה ולהבין, ואני יכול להגיד, טוב, לא מבין, בשיעור יסבירו לי. זה ההבדל בין אם אתה תקנה את התורה, לבין אם לא תקנה את התורה. אם תחכה לשיעור, ובשיעור אתה תהיה פסיבי, והרב לא ישן בלילה ויסביר לך, הוא קנה את התורה, אבל לא אתה. אם אתה תפצח את הדבר, אתה קנית.
לכן כשאני מדבר על קושי בלימוד תורה, זה קושי בכל המובנים, בזמנים, בעייפות, ללמוד גם בשישי, שבת, כשהישיבה לא דורשת. אבל שם תלמד, שם תקנה את זה, שם תקנה את זה. בשישי שבת, בבין הזמנים, שם תקנה. ואני מדבר על קושי בהבנה, ואתה לא נותן לעצמך מנוחה. אתה לא, אתה, עד שיצא השן לבן, אתה יושב במסביר. אש, תקנה את זה. וכשנקנה, זה יישאר לכל החיים. לא נקנה, נהיה פסיביים, לא אקטיביים, לא נתמודד, נעשה, אבל לא נקנה.